ט"ו בשבט, אחים יקרים, 3 נקודות שאפשר לקחת מהעץ. כתוב בפרשת שופטים, כי האדם עץ השדה. אמרו דורשי רשומות, האדם דומה לעץ. בואו נסתכל על 3 נקודות שהאדם יכול להיות דומה לעץ. נקודה ראשונה, כשאדם מניח גרעין בתוך האדמה, בעצם בתוך הגרעין גלום כל הכוח שיש בתוך האילן שיכול לצמוח. אבל יש תנאי, בשביל שהגרעין הזה יוציא את הכל לפועל, צריך שהגרעין ירקב בתוך האדמה, ואז יתחיל לצמוח מחדש. את האמת, הרעיון מובא באדמו"ר הזקן, בספר התניא, באיגרות קודש, באיגרת ח'. הוא לוקח את זה למצוות הצדקה, אבל בוא ניקח את זה אלינו לכל רעיון אחר בעולם. הרבה פעמים יש בתוכנו הרבה דברים שאנחנו רוצים להוציא אותם החוצה, רוצים לפרוח, להצמיח אותם קדימה. תדע לך, אם אתה לא תדע לוותר על דברים מסוימים אחרים שחוסמים אותך מלהוציא את הכוחות לפועל, אם לא תדע לוותר על העולם הזה יותר, לא תצליח להצמיח את העולם הבא יותר. אם לא תדע לוותר לכל מיני הנאות מסוימות, לא תוכל לתת בתוך הבית, בתוך המשפחה, לתוך הילדים. קח את הנקודה הזאת מהעץ. העץ, בשביל להצמיח, צריך להרכיב את הגרעין. אומר האדמו"ר הזקן, כשהגרעין נרכב, הוא יכול לקבל את כל הכוח המצמיח שנמצא בתוך האדמה, ואז הוא יכול לצמוח קדימה. ניקח את זה אלינו כאדם עץ השדה. נקודה ראשונה, אדם אומר לעצמו, אני אפריד מעליי דברים אחרים שמפריעים לצמיחה האישית שלי, אני אוכל לצמוח ולהתקדם קדימה. נקודה שנייה שנמצאת, מאוד משנה לכל עץ איפה שותלים אותו. פעם ישבתי ללמוד את הנושא של הריחן התימני, וראיתי שחכמי בוטוניקה כותבים שהריחן התימני יכול לגדול ב-60 צורות. הכל תלוי באקלים של אותה מדינה, במקום ששתלו אותו. הרבה דברים שסובבים את הריחן התימני הם אלה שמשנים את הגדילה של אותו עץ. אני חושב שלכל עץ זה ככה. כל עץ תלוי מאוד היכן שתלנו אותו. בוא ניקח את זה אלינו. אולי אנחנו שתולים במקום לא נכון, אולי אנחנו משקיעים מוטיבציה ורצונות על דברים שאין בתוכנו, כי ראינו, כי שמענו, כי אנחנו מנסים לחכות אחרים. למה? בוא ניקח את מה שיש בתוכנו, נחפש את מה שטוב בנו, ונראה איפה אנחנו יכולים להיות שתולים ולעשות את הכי טוב שיכול להיות באותו מקום. ותדע לך, אם אתה משנה דברים מסוימים שאתה מנסה לעשות, יכול להיות שאתה תצמח הרבה יותר טוב. צריך לקחת את זה אלינו. ודבר אחרון שאפשר לקחת מהאילן, גם אם הסרת מעליך את כל הדברים האחרים ושתלת עצמך במקום הטוב ביותר שיכול להיות, תדע לך, הרבה פעמים העץ נמצא בשלכת, גם אנחנו נמצאים בשלכת. יש לאילנות תקופה שהם רדומים, שהם אפורים, שהם לא יפים. צריך לקחת את זה אלינו ולדעת, גם אם יש לנו תקופה שהיא רדומה, אפשר להתחיל מחדש, ובעזרת השם הפריחה תבוא. 2 הרעיונות האחרונים ראיתי ברב שלמה מצ'ורקוב בספר דברי שלמה, שהוא כותב בעצם האילן הרבה פעמים צריך לפרוח מחדש, ומאוד תלוי איפה שתלו אותו. ניקח אלינו 3 רעיונות. רעיון ראשון, להסיר מעלינו דברים אחרים שמעכבים אותנו בפריחה שלנו בעבודת השם. רעיון שני, לדעת לשים את עצמנו במקומות ששם אנחנו יכולים לפרוח ולהצליח, זה יביא לנו מוטיבציה. ועם כל זה, לדעת ולזכור שגם אם שמנו את עצמנו במקום טוב, והסרנו את כל מה שמונע ומעכב מאיתנו לצמוח ולגדול, עדיין יש תקופות בחיים של שלכת, ונזכור שיבוא יום ואנחנו נפרח מחדש, רק צריך להתחיל, שנזכה בעזרת השם.